שלום, אני מאוד שמחה לארח אתכם שוב פה בשיעור כימיה. אני מציעה שתגיעו עם מחברת וסמארטפון כדי לסרוק את הקוד של תרגיל הפסקה בשיעור ותרגיל שיעורי הבית. השיעור שלנו היום בנושא של מבנה וקישור ושמי רחל אידלמן. מה נלמד היום? נפתור כמה תרגילים משיעורי הבית של השיעור שעבר. נלמד על קישור בין מולקולרי ובאופן ספציפי אינטראקציות ונדרוואלס, ונראה מה זאת אומרת מצב צבירה ונקודות היתוך ורתיחה, וכמובן שנתרגל את כל החומר. אז נושא השיעור שלנו היום, קשרים בין מולקולריים, אינטראקציות ונדרוואלס. קודם נתחיל מפתרון תרגילים נבחרים מתוך שיעורי הבית שקיבלתם בשיעור שעבר. מנטון, C10H18O, הוא חומר שמקורו בצמח המנטה. מנטון משמש בעיקר חומר ריח בתעשיית הבשמים והקוסמטיקה. לפניך ייצוג מקוצר לנוסחת מבנה של מולקולת המנטון. מהי הקבוצה הפונקציונלית הקיימת במולקולה של מנטון? אני מזכירה לכם שקבוצה פונקציונלית היא קבוצה שמאפשרת תפקוד מיוחד של המולקולה שבה היא קיימת. אז כמובן שכשאנחנו מסתכלים על ייצוג מקוצר, כל קודקוד למעשה מסמל אטום פחמן. מה שאנחנו לא רואים כאן, אלא אטומי המימן שמשלימים לקישור של 4 את כל הקשרים שיש במולקולה. אז הקבוצה הפונקציונלית היא קטון. אנחנו רואים C שקשור לקשר כפול ל-O, וזאת הקבוצה הפונקציונלית של קטון. מנטול C10H20O הוא חומר שמופק מעלים של צמח המנטה. מנטול משמש בין היתר חומר טעם בתעשיית המזון ותעשיית התרופות. הוא מאוד דומה למולקולה הקודמת שהייתה לנו קודם. לפניך ייצוג מקוצר לנוסחת מבנה של מולקולת מנטול. מהי הקבוצה הפונקציונלית במולקולה של מנטול? אז כמו קודם, יש לנו כאן קבוצה שמאפשרת תפקוד מיוחד של המולקולה הזו, והיא שונה מהקבוצה הפונקציונלית של מולקולת המנטון הקודמת. והתשובה כאן היא קבוצת ההידרוקסיל שלמעשה מאפיינת את משפחת הקואלים. הנה מולקולה נוספת, שמה טריאונין. מהי הנוסחה המולקולרית המתאימה למולקולה הזו? הנוסחה המולקולריות, אני מזכירה לכם, היא נוסחה שמאגדת את כל האטומים ומספרם במולקולה. אז הקבוצה הנוסחה המולקולרית של המולקולה הזו היא C4H9O3N, ואני אסמן את האטומים של הפחמן. אנחנו רואים שזה קודקוד, זה קודקוד, כאן יש קודקוד וכאן יש קודקוד. אלה ארבעת הפחמנים שלנו. כל פחמן יכול ליצור ארבעה קשרים, מה שאנחנו לא רואים, אלא אטומי המימן שמשלימים את הקשרים לאטומי הפחמן הללו. יש כאן ארבעה ייצוגים מקוצרים של מבנה, ואנחנו צריכים להתאים את כל הפריטים לייצוגים האלה. אז בתרכובת יש שני פחמנים, למי זה מתאים? אז כמו שאמרנו קודם, כל קודקוד מסמל אטום פחמן. ובמקרה הזה, לכולם יש שני אטומי פחמן. אנחנו נקיף אותם. יש לנו באלף שני אטומי פחמן, בבית שני אטומי פחמן, בגימל שני אטומי פחמן, ובדלת שני אטומי פחמן. בתרכובת יש פחמן שהוא מרכז של משולש מישורי. אז התשובה א' היא מתאימה. אנחנו רואים את אטום הפחמן המרכזי שקשור לקשר כפול ל-O ועוד קשר יחיד ל-OH. כואל יהיה ב'. ב', אנחנו רואים קבוצה פונקציונלית של OH שהיא מאפיינת כואלים. אמין יהיה ד', NH2 היא קבוצה פונקציונלית של אמינים. אלקן, שהוא למעשה פחממן רווי, כלומר שכל הקשרים CH הם יחידים, יהיה מתאים לגימל. אנחנו רואים שני פחמנים שיש להם קשר יחיד ל-H'ים. את ה-H, את המימנים, אנחנו לא רואים, אבל כמובן שפחמן יוצר ארבעה קשרים, אחד עם הפחמן השני, ושלושה הוא חייב להשלים עם מימנים. וחומצה קרבוקסילית היא המולקולה הראשונה. יש לנו C שקשור לקשר כפול ל-O, ועוד קשר יחיד ל-O שקשור ל-H. הקבוצה הפונקציונלית של חומצות קרבוקסיליות זה COOH.
אז בואו נזכר במה שלמדנו בשיעורים הקודמים בנושא. למדנו על הקשר הקובלנטי, וראינו שקשר קובלנטי הוא קשר בין על-מתכות, כאשר העל-מתכות האלה משתפות את אלקטרוני הערכיות שלהם, שהם למעשה אלקטרוני הקשר, בשביל ליצור קשר תוך מולקולרי. אבל העניין הוא שאנחנו דיברנו על מולקולות שהן מולקולות בודדות. כעת, בשיעור הזה, אנחנו נעבור למולקולות שנמצאות במצב הרגיל שלהם בדרך כלל כצבר, כמצבור של מולקולות, הרבה מולקולות, בדרך כלל בכלי. כשאנחנו מדברים על צבר, אנחנו מדברים על הרבה מולקולות. וכשאנחנו מדברים על הרבה מולקולות, הרבה מולקולות יכולות להציג תכונות מסוימות, בעוד שמולקולה בודדת לא מראה תכונות, למשל צבע או מצב צבירה. אז כשאנחנו מדברים על ברום, BR2, ברום הוא נוזל, והוא בצבע חום בטמפרטורות החדר. וכשאנחנו מדברים על נוזל בטמפרטורות החדר וצבע חום, זה דבר שלא היינו יכולים לראות כאשר מדובר במולקולה אחת בודדת, אלא במצבור של מולקולות. רק במצבור של מולקולות היינו יכולים לראות את מצב הצבירה ואת הצבע. אלה תכונות מקרוסקופיות. מים בטמפרטורה נמוכה מ-0 מעלות, יהיו מוצקים שקופים, למעשה הם יהיו קרח. וכשאנחנו מדברים על קרח, לא היינו יכולים לראות את המים כקרח, כאשר מדובר על מולקולה בודדת, אלא רק בצבר. עכשיו, מה עם מצבי הצבירה? כשאנחנו מדברים על חוזק של קשרים בין מולקולות, אז ככל שיהיו לי יותר קשרים בין המולקולות, או יותר אינטראקציות, יותר כוחות משיכה בין המולקולות, אנחנו נקבל קשרים יותר חזקים. כאשר הקשרים מספיק חזקים, אנחנו מלכדים את המולקולות ומצליחים לקרב אותם אחת אל השנייה. כשמדובר על מצב מוצק, אנחנו מדברים על מולקולות מאוד קרובות אחת לשנייה, וכאשר הן קרובות, התנועה היא מוגבלת. הקשרים חזקים, הם מאוד צפופים וצמודים, המרחקים קטנים בין החלקיקים, והתנועה מאוד מאוד מוגבלת. כשמדובר על נוזל, יש כבר פחות קשרים, פחות אינטראקציות, יש מרווחים יותר גדולים בין המולקולות, ואנחנו מדברים על מצב צבירה נוזל שהוא יותר משוחרר. התנועה, בניגוד לתנועה במצב המוצק, כבר לא רק תנודה, רטט, אלא גם סיבוב. המולקולות מסוגלות להסתובב זו סביב זו. בגז, אין כמעט קשרים בין המולקולות. למעשה, החלקיקים לא חשים אחד את השני, אם לומר את זה בצורה כזו, ואנחנו מדברים על תנודה בגלל שהן רוטטות, על סיבוב כי הן מסתובבות, אבל התנועה העיקרית שמאפיינת את מצב הגז הוא מעתק. כלומר, הם מעתיקים את מקומם ממקום למקום. ככל שהקשרים האלה חזקים יותר, כמובן שהאנרגיה שנדרשת לניתוק הקשרים האלה תהיה רבה יותר. ובזמן היתוך או רתיחה, אנחנו למעשה משקיעים אנרגיה כדי לנתק את הקשרים הבין מולקולריים האלה. הקשר שאנחנו נדבר עליו עכשיו הוא למעשה פחות קשר ויותר אינטראקציה, וקוראים לו אינטראקציית ואן דר ואלס, על שם החוקר שלמעשה טבע את המושג. אינטראקציות ואן דר ואלס הן משיכות חלשות בין כתבים. הכתבים כמובן שייכים למולקולות עצמן, אבל באות לידי ביטוי בין המולקולות. כלומר, אם יש לי מולקולה שיש בה כתבים, דלתא פלוס ודלתא מינוס, כבר למדנו את זה בשיעורים הקודמים, אז דלתא פלוס של מולקולה אחת יכולה להימשך לדלתא מינוס של מולקולה סמוכה, ואז אנחנו מקבלים משיכה חשמלית בין שני הכתבים האלה, והתקרבות של המולקולות האלה אחת לשנייה. כשאנחנו מדברים על הדלתא פלוס ודלתא מינוס, כמובן שאנחנו חייבים להיות מודעים לזה, שזה נוצר בשל תנועה של אלקטרונים. התנועה של האלקטרונים מסתובבת סביב הגרעינים שבה מולקולה עצמה, וכשיש לנו הצטברות של אלקטרונים סביב גרעין אחד יותר מאשר סביב הגרעין השני, אנחנו יכולים להגיד שיש שם יותר אלקטרונים ברגע נתון אחד מאשר בצד השני, ששם יש מחסור. ולכן דלתא מינוס מאפיין את המקום שבו יש יותר אלקטרונים לרגע אחד קטן, ודלתא פלוס מקום שיש מחסור באלקטרונים לרגע אחד קטן. בתוך המולקולה אנחנו מדברים למעשה על פיזור לא אחיד של אלקטרונים שמרוח סביב המולקולה כולה.
אינטראקציות ונדרוולס פועלות בין המולקולות, לא בתוך המולקולה עצמה, אלא בין מולקולות שהן סמוכות זו לזו. כשאנחנו מדברים על המולקולות, על המשיכה החשמלית בין המולקולות, אז כמו שאתם רואים באיור עצמו, אנחנו רואים שדלטה פלוס של מולקולה אחת, בצד מולקולה אחת, נמשך לדלטה מינוס במולקולה שנייה. וכאן אנחנו יכולים לראות את זה בצורה יפה באיור. כשמולקולה אחת מתקרבת לשנייה, יש לפעמים מצב גם שלא רק שכבר מלכתחילה יש כתבים בתוך המולקולה, שזה מצב שלא חייב תמיד להיות, כי יש לנו מולקולות שהן לא תמיד קוטביות, אבל יכול להיות שאם יש לי מחסור באלקטרונים בצד אחד של מולקולה שמתקרבת למולקולה סמוכה, אז תהיה תנועה של אלקטרונים לכיוון הזה כדי להימשך לדלטה פלוס של המולקולה הזאת. כלומר, יכול להיות מצב שהמולקולות משרות את המטען שלהן אחת על השנייה, ואז גם יש לנו אינטראקציות ונדרוולס. אז בואו נתרגל קצת את העניין. באיזו מולקולה קיים דו-קוטב קבוע? דו-קוטב קבוע זה מצב שיש לנו כל הזמן קוטביות, וזה נגרם בדרך כלל בשל הצורה הגיאומטרית של המולקולה, לאו דווקא בשל הקשרים הקוטביים עצמן. האם זה BF3, CH4, H2O או CO2? ואנחנו רואים את הצורות הגיאומטריות של המולקולות בהתאמה לצד המולקולות. אז התשובה כמובן היא מים, H2O, שהיא מולקולה זוויתית, ומולקולה זוויתית היא תמיד תהיה קוטבית. ולכן תמיד יהיה שם דו-קוטב קבוע. אז במולקולות לא קוטביות, כמו שאמרנו, קיים פיזור רגעי, בניגוד למולקולה קוטבית, שתמיד יש שם דלטה פלוס ודלטה מינוס. באופן עקרוני, במולקולה לא קוטבית אין כתבים. אבל בשל תנועת האלקטרונים, אנחנו יכולים לקבל כתבים רגעיים שמסתובבים במולקולה עצמה. אז בואו נתרגל את זה. באיזו מולקולה קיים דו-קוטב רגעי בלבד? האם זה BR2, שהיא מולקולה קווית, CH2, CL2, טטראדר, H2S זוויתי, או NH3, פירמידה משולשת? התשובה היא, BR2, שהיא מולקולה קווית, היא מורכבת משני אטומי ברום, יש להם אלקטרושליות זהה, ולכן אף ברום לא מושך יותר את אלקטרוני הקשר, המולקולה לא תהיה קוטבית. בניגוד למולקולה זוויתית ופירמידה משולשת, ג' וד' שתמיד יהיו קוטביות, וב' שטטראדר, שכאשר יש לנו אטום שנקשר לאטום המרכזי, שהוא שונה מהאטומים האחרים, וכאן יש לנו שני H'ים ושני CL, אז הטטראדר יהיה קוטבי. מה משפיע על חוזק אינטראקציות ונדרוולס? מה הגורמים שאנחנו יכולים להגיד שהם בעלי השפעה? אז קודם כל, מכיוון שזה נגרם בשל תנועת אלקטרונים, גודל ענן האלקטרונים חייב להיות גורם משפיע. הקוטביות של המולקולות, כמו שאמרנו קודם, ככל שדלטה פלוס ודלטה מינוס יהיה יותר משמעותיים, ושטח המגע בין המולקולות, שכן המולקולות יוצרות קשרים אחת עם השנייה. ככל שיש שטח מגע יותר גדול, הקשרים או האינטראקציות יהיו יותר משמעותיות. כשאנחנו מדברים על ענן אלקטרונים, אנחנו מדברים על כמות האלקטרונים שמסתובבת סביב הגרעין במולקולה. ענן האלקטרונים הוא למעשה סיכוי למצוא את האלקטרונים במקום כלשהו ברגע נתון. למעשה זה איזשהו עניין הסתברותי של איתור האלקטרונים בכל רגע ורגע. לפי האיור שאתם רואים למטה בצד שמאל, תוכלו לראות גרעינים שמסביבם מפוזרים האלקטרונים. ואנחנו רואים שהאלקטרונים יוצרים איזשהו משטח במקום שבו הם נמצאים, ואם הם זזים לכיוון אחד יותר מאשר השני ברגע נתון, אנחנו נקבל שם הצטברות של מטען שלילי וכתוצאה דלטה מינוס. ככל שיש יותר אלקטרונים, ענן האלקטרונים יהיו יותר משמעותי, יהיו יותר תנועה של אלקטרונים, יהיו יותר אלקטרונים במולקולה שיכולים לגרום ליצירת הכתבים, ולאור זאת אינטראקציות ונדרוולס יותר משמעותיות. ענן האלקטרונים למעשה זה מספר האלקטרונים. אז איך נמצא אותו? נמצא אותו לפי המספר האטומי של האטומים במערכה המחזורית, כי אטום הוא אטום ניטרלי. אם יש לנו מספר אטומי זה מספר הפרוטונים, אבל הוא כמובן שווה למספר האלקטרונים של
האטומים האלה. ולכן, אם אנחנו נראה למשל עבור קסנון, יש לו מספר אטומי 54, זאת אומרת שזה גם מספר האלקטרונים שלו. ענן האלקטרונים שלו יהיה בגודל 54. גודל ענן האלקטרונים של מולקולת חמצן, O2, יהיה 8 ועוד 8 שווה 16. כי לכל אטום חמצן יש 8 פרוטונים, הוא ניטרלי, זאת אומרת שיש לו גם 8 אלקטרונים, ובסך הכל יש לו 16 אלקטרונים במולקולה של החמצן. מה גודל ענן האלקטרונים של מימן ברומי HBR? מה עושים? פותחים מערכה מחזורית, בודקים מה המספר האטומי של H, מה המספר האטומי של BR, ואז מגלים שאחד, שזה מספר האטומי של מימן, ועוד 35, מספר האטומי של ברום, שווה 36, וזה גודל ענן האלקטרונים. מהו גודל ענן האלקטרונים של בנזן C6H6? אז אתם כבר יודעים מה לעשות, תפתחו מערכה מחזורית, תבדקו את המספר האטומי של C ושל H, ותגלו שיש לנו 6 כפול 1 ועוד 6 כפול 6 שווה 42. מה גודל ענן האלקטרונים של חומצה גופרתית H2SO4? באותו אופן נמצא שענן האלקטרונים בגודל 50. יש לנו שני ממנים, שזה 1, S16, שזה גופרית, ו-O, יש לנו 4 כאלה, שזה 8, סך הכל 50. הגורם הנוסף שאמרנו שמשפיע הוא שטח הפנים. אז איך קובעים את שטח הפנים? ככל שמולקולה מסועפת יותר, שטח הפנים קטן יותר, קשה יותר לגשת לאטומים הפנימיים בתוך המולקולה הזאת, בעלת שטח הפנים הקטן יותר. ולכן, כתוצאה, אינטראקציות ואן דר ואלס יהיו חלשות יותר. הוא הגורם בעל ההשפעה המועטה ביותר מבין כל הגורמים, ולכן אנחנו נתייחס אליו אך ורק במקרה שיש לנו איזומרים. איזומרים, אני מזכירה, שאלה מולקולות שיש להם אותה נוסחה מולקולרית, אבל מבנה שונה, ובהרבה מקרים מדובר בתרכובות הפחמן. מהי הנוסחה המולקולרית עבור התרכובות 1 עד 3? אז אנחנו רואים פה ייצוג מקוצר של מבנה, אנחנו לא רואים שום סימול של אטום, אנחנו כן יודעים שכל קודקוד מסמן אטום פחמן, וכל אטום פחמן חייב להיות מקושר לארבעה קשרים בסך הכל, ואם אין לנו אטום פחמן שהוא קשור אליו, זה יהיה מימן שהוא לא רשום פה. אז כשאנחנו מסתכלים על התרכובות האלה, לכולם יש 5 פחמנים ו-12 מימנים. מדובר על 3 תרכובות איזומריות ושמן פנטן. ב', לאיזו מבין התרכובות הנתונות בסעיף א', יש מולקולות עם שטח פנים גדול יותר. אז נשאלת השאלה, מי יותר פרוס, מי פחות מסועף? אז התשובה כמובן היא 1, הוא הכי פרוס, אחריו 2 ואחריו 3, אנחנו רואים בפירוש שיש כאן אטום פחמן פנימי ביותר, שאף אחד לא יכול לגשת אליו. ולכן הוא מנוטרל מבחינת התחושה שלו למולקולות שכנות. כשאנחנו מדברים על חוזק אינטראקציות ואן דר ואלס, כמו שאמרנו, הגורמים המשפיעים הם גודל ענן האלקטרונים, קוטביות המולקולה ושטח המגע בין המולקולות של זה למעשה שטח הפנים. ענן האלקטרונים, ככל שהוא גדול יותר, הוא מאפשר היווצרות מרובה של כתבים רגיעים. קוטביות המולקולה, ככל שהכיתוב גדול יותר בתוך המולקולה, אז נוצרים דלטה פלוס ודלטה מינוס משמעותיים יותר. ושטח המגע, ככל ששטח הפנים מסועף יותר, אז כמובן שאינטראקציות ואן דר ואלס יהיו חלשות יותר, והפוך. וכל הדברים האלה גורמים למשיכה חזקה יותר וכוחות ואן דר ואלס חזקים יותר. אנחנו נדבר כרגע על התרגיל להפסקה, ותכף תקבלו QR כדי לסרוק את התרגיל עצמו, ואז נצא ל-10 דקות הפסקה. התרגיל יהיה, הסבירו את התופעה הבאה, טמפרטורת הרתיחה של CH3Cl גבוהה משל CH4. כדי לענות על השאלה הזאת, כדאי לכם להכין טבלה, ובה קריטריונים להשוואה בין שני החומרים. הקריטריונים הם אלה שמשפיעים על חוזק אינטראקציות ואן דר ואלס, ואם הקשבתם היטב לשיעור, אתם יודעים
שמדובר בענן האלקטרונים, קוטביות המולקולה ושטח הפנים של המולקולה. אז נעבור עכשיו ל-QR, תסרקו אותו, ואנחנו ניפגש כאן אחרי ההפסקה, להתראות.
שלום, אני מאוד שמחה שחזרתם אלינו. לפני הפסקה נתתי לכם תרגיל. הסבירו את התופעה הבאה. טמפרטורת הרתיחה של CH3Cl גבוהה משל CH4, והמלצתי לכם להכין טבלה, טבלה של קריטריונים של הגורמים שמשפיעים על חוזק אינטראקציות ונדרוולס. אז הנה הטבלה. הקריטריונים להשוואה הם צורת המולקולה, גודל ענן האלקטרונים, קוטביות, וכמובן המסקנה המתבקשת מהנתונים. אנחנו רואים את שתי המולקולות, CH4 ו-CH3Cl, ואנחנו רואים גם את הנתונים מהמערכה המחזורית, את המספר האטומי ואת המסה האטומית של המולקולה, של האטומים, סליחה. אז כשאנחנו לוקחים את כל הנתונים האלה ומסתכלים על כל מולקולה לאור הקריטריונים שרצינו, צורת המולקולה עבור שתיהן היא טטראדר, גודל ענן האלקטרונים, CH3Cl, גודל ענן האלקטרונים הוא 26, בעוד שעבור CH4 הוא 10, והקוטביות, CH3Cl טטראדר, שלא כל האטומים שקשורים ל-C המרכזי הם זהים, ולכן המולקולה הזו היא קוטבית, ו-CH4, כל האטומים שקשורים לפחמן המרכזי הם מימנים, ולכן היא לא קוטבית. אז המסקנה המתבקשת מהדבר הזה, זה ש-CH4 חלש יותר מאשר CH3Cl. כלומר, כשאנחנו משווים את שני החומרים האלה, אחד לשני, אז אנחנו רואים שהמולקולה של CH3Cl היא קוטבית והיא בעלת ענן אלקטרונים גדול יותר, בעוד ש-CH4 לא קוטבית ובעלת ענן אלקטרונים קטן יותר. ולכן, יש אינטראקציות ונדרוולס חזקות יותר במולקולה של CH3Cl מאשר CH4. תרגיל נוסף, סדרו את ההידרידים הבאים על פי חוזק אינטראקציות ונדרוולס. ונדרוולס, אגב, אנחנו יכולים לסמן כ-V.D.V. במקום לרשום את כל השם הארוך הזה ונדרוולס. ועוד דבר שצריך להגיד פה זה לגבי המילה הידריד. הידריד היא כל תרכובת שמכילה מימן, כלומר H2S הוא הידריד, H2SE סלניום הוא הידריד, H2TE, TE זה טלור, זה גם הידריד. צורת המולקולה בכולן היא זוויתית, ושוב טבלת הקריטריונים שלנו והמערכה המחזורית לעזרתנו, וכשאנחנו ממלאים את הטבלה, אנחנו רואים שגודל ענן האלקטרונים של H2S הוא 18 אלקטרונים, H2SE 36 ו-H2TE 54 אלקטרונים. כל המולקולות זוויתיות ולכן כולן קוטביות, יש להם דו קוטב קבוע, ולכן המסקנה המתבקשת היא שגודל ענן האלקטרונים יקבע לנו את חוזק אינטראקציות ונדרוולס, כי זה הגורם היחידי שהוא שונה. ולמי יש גודל ענן אלקטרונים הכי גדול? ל-H2TE. שיש לו חוזק אינטראקציות ונדרוולס גדול יותר מאשר H2SE, שגדול יותר מאשר H2S. כשאנחנו מדברים על חוזק הקשר, חוזק אינטראקציות ונדרוולס בין המולקולות, אני מזכירה לכם שמדובר על אינטראקציות בין מולקולות סמוכות ולא בתוך המולקולה, אז נקודת הרתיחה היא דבר שיכול להביא את הדבר הזה לידי ביטוי. אנחנו רואים ש-H2TE שהיה לו גודל ענן אלקטרונים הגדול ביותר ואינטראקציות ונדרוולס הן החזקות ביותר, רותח במינוס 2.2 מעלות צלזיוס, שזה גבוה יותר מאשר מינוס 41 מעלות צלזיוס עבור ה-H2SE, וזה גבוה יותר מאשר מינוס 60 מעלות צלזיוס עבור ה-H2S. כלומר, ככל שאנחנו נשקיע יותר אנרגיה, אנחנו נוכל לנתק את הקישור הבין מולקולרי בין המולקולות, ככל שהאינטראקציות יהיו חזקות יותר. בואו נסדר את ההלוגנים הבאים. הלוגנים, אני מזכירה לכם שזה המשפחה של טור 7 במערכה המחזורית, על פי חוזק אינטראקציות ונדרוולס שלהם. יש לנו F2, CL2, BR2 ו-I2. כל המולקולות קוויות, הן דו-אטומיות. ושוב, טבלה של השוואה ומערכה המחזורית לעזרתנו. כשאנחנו ממלאים את כל הפרמטרים שיש לנו בתוך הטבלה, אנחנו רואים שענן האלקטרונים הנמוך ביותר הוא של הפלואור, אחריו כלור, ברום ויוד. כל המולקולות
אינן קוטביות, יש להם קשר קובלנטי טהור, והמסקנה המתבקשת היא שגודל ענן האלקטרונים הוא זה שישפיע על חוזק אינטראקציות ונדרוולס. וככל שגודל ענן האלקטרונים יהיה גדול יותר, חוזק אינטראקציות ונדרוולס גם הוא יהיה גדול יותר. כלומר, F2 חלש מ-CL2, חלש מ-BR2, חלש מ-I2. לאיזה מבין החומרים הבאים טמפרטורת רתיחה גבוהה יותר? אני מזכירה לכם שטמפרטורת רתיחה היא למעשה אך ורק מדד לכמות האנרגיה שאנחנו נצטרך להשקיע בכדי לנתק את הקישור הבין מולקולרי הזה. אז יש לנו שתי מולקולות, יש לנו את ה-N בוטן מצד שמאל ואת ה-Iso בוטן מצד ימין. ואנחנו רואים גם את נוסחת ייצוג המבנה המקוצרת שלהם. וכשאנחנו ממלאים את הטבלה עם הקריטריונים, אנחנו נראה שהנוסחה המולקולרית שלהם זהה, מה שאומר שהם איזומרים אחד של השני, כי אנחנו רואים שהמבנה שלהם שונה. ולשניהם, בגלל שהם איזומרים, יש 34 אלקטרונים. הפחממנים אינם קוטביים, ומדובר פה על פחממן שכן הוא מורכב אך ורק מ-C ו-H, והשוני היחידי לפיכך הוא שטח הפנים. אנחנו רואים ששטח הפנים גדול יותר ב-N בוטן המולקולה היא פרוסה, ושטח הפנים מסועף וקטן יותר באיזו בוטן, כי אנחנו רואים שהמולקולה היא מסועפת, ויש לנו גם פחמן אמצעי שקשה לגשת אליו, אי אפשר להגיע אליו ממולקולות שכנות. ולכן המסקנה המתבקשת היא שחוזק אינטראקציות ונדרוולס יהיו גדולות יותר וחזקות יותר ב-N בוטן מאשר לאיזו בוטן, מה שאומר בהכרח שכדי לנתק את הקשרים החזקים יותר האלה, אנחנו נצטרך להשקיע יותר אנרגיה. וזה אומר שנקודת הרתיחה של N בוטן תהיה גבוהה יותר מאשר של איזו בוטן, כי צריך להשקיע יותר אנרגיה כדי לנתק את הקישור הבין מולקולרי. שאלה מבגרות תשע"ז 2017. טמפרטורת הרתיחה TB, T טמפרטורה, ה-B הקטן מסמן בוילינג, כלומר רתיחה, של מימן נוזלי H2 ליקוויד, היא נמוכה מאוד, 20 מעלות קלווין, זה למעשה מדובר על מינוס 250 מעלות צלזיוס. הסבר מדוע? אז התשובה היא שענן האלקטרוני מאוד קטן, ובגלל שהמולקולה לא קוטבית והכתבים הם רגיעים, וענן האלקטרונים הוא מאוד קטן, נדרשת מעט אנרגיה להפריד את המולקולות האלה אחת מהשנייה, ולכן טמפרטורת הרתיחה של המימן היא נמוכה מאוד. שאלה נוספת מבגרות 2013. במצב נוזל, כוחות המשיכה בין מולקולות החומר דו כלורומתן CH2-CL2 חזקים מכוחות המשיכה בין מולקולות החומר 4 פלואורומתן CF4. למולקולות של שני החומרים צורת טטראדר. מה גורם לשוני בחוזק הכוחות הבין מולקולריים בשני החומרים? האם זה ענן האלקטרונים שמשפיע? האם זה דו הקוטב שמשפיע? או האם זה שטח המגע שמשפיע? אז מה אתם חושבים? אז נשווה. צורת המולקולה היא זהה, אמרנו, טטראדר. גודל ענן האלקטרונים זהה. והקוטביות, יש לנו מולקולה קוטבית ב-CH2-CL2, אמרנו שזה טטראדר, שלא כל האטומים שקשורים לאטום מרכזיים זהים, אז הוא קוטבי, ו-CF4, טטראדר, לא קוטבי. שטח המגע בין המולקולות דומה, וזה מצביע על זה ש-CF4 בעלת חוזק אינטראקציות ונדרוולס נמוך יותר. הקוטביות היא הגורם שמשפיע. שאלה נוספת מבגרות 2013, מה גורם לשוני בחוזק? אז אנחנו מדברים על תשובה 2, זו אותה שאלה, זאת לא שאלה חדשה, אותה שאלה, במולקולות CH2-CL2 יש דו קוטב קבוע, ואילו במולקולות CF4 יש דו קוטב רגעי בלבד. וזה לאור הטבלה שאנחנו עשינו קודם. לקראת שיעורי הבית, יש לכם את ה-QR הזה, תסרקו אותו בבקשה עם הסמארטפון, תשתדלו לענות על השאלות לקראת השיעור הבא שלנו,
שיהיה באותו נושא של קשרים בין מולקולריים. בואו נסכם לרגע אחד את השיעור. למדנו על צבר של מולקולות, וראינו שתכונות מקרוסקופיות באות לידי ביטוי כאשר מדובר על מצבור מולקולות ולא על מולקולות בודדות. דיברנו על כוחות בין מולקולריים, קשרים בין מולקולריים, כאשר הכוח הראשון שדיברנו עליו אלה אינטראקציות ואן דר ואלס. דיברנו על הגורמים המשפיעים על חוזק אינטראקציות ואן דר ואלס, ענן האלקטרונים, קוטביות המולקולות ושטח הפנים, ותרגלנו את כל הנושא. אני מאחלת לכם שיעורי בית נעימים, ואנחנו ניפגש כאן בשיעור הבא.